שלום לכולם וערב שבת שלום. בדורנו אנו הידע הוא באינפלציה. אנשים באים עם תארים, וכמעט כל אדם שני שאתה פוגש, תואר ראשון, תואר שני, BA או BA ו-MA ביחד ב-MA, או תואר שלישי, דוקטורט, וגם לי יש כמה כאלה. אבל השאלה האם אותו ידע שרכשנו הופך אותנו באמת לחכמים, נבונים, שאנחנו רואים בתפילה כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, והתורה עונה בעצמה ואומרת, אך הן, שביוונית הכוונה אחת, אחת היא החוכמה. הן יראת השם היא חוכמה, רק חוכמה אחת יש בעולם, יראת השם. בורא עולם מבקש את הלב שלנו, שנאמר, רחמנה ליבה בה, הקדוש ברוך הוא מבקש את הלב. בתורה, סליחה, במפורש כתוב, וידעת היום, הידיעה, התואר, יפה מאוד. אבל והשיבות האלה בבך, מרחק בין הידיעה לבין היודע, בין החוכמה האבסטרקטית לבין חוכמת חיים, בין השכל הרחב של כולנו לבין הניסיון, הוא המרחק הגדול ביותר הרוחני ביקום. וכדי להגשים את זה, צריך בעל ניסיון. לדוגמה, אדם סיים כרגע תואר רופא, הציונים הכי גבוהים שהיו אי פעם. ויש לנו לעומת זאת רופא שהוא קיבל ציונים בינוניים, אבל יש לו 20 שנים ניסיון. למי אתה תלך? הרופא חסר הניסיון, עוד כל התרופות וכל הניסיון חסר לו. ועל זה נאמר גדול שימושה מלימודה. שאחרי 20 שנים ניסיון זה כבר חלק מאותו רופא, אנחנו סומכים עליו מאוד. לכן כל בעל תואר טורח לכתוב בפרסום שלו כמה שנים ניסיון יש לו. ולשם כך החיים, בשביל להתנסות בהם ולהשתנות. וזה בעצם סוד הסדר הגדול, שעל כך נדבר בווידאו הקרוב.